הכנה לשינה. חייב אדם לומר, בשבילי נברא העולם, משום שכל בריאות העולם נחוצים ליחיד, שהמה המפתחים ומכשירים את נטיותיו ומידותיו של כל אדם יחיד, עד שיוכשרו ויעשו לכלי שרת לעבודתו יתברך. וכיוון שכן, הרי יש לנו להבין את מהותה של אהבת השם מתוך מידות האהבה שהאדם נוהג בהן כלפי חברו, אשר בהכרח גם אהבת השם מושפעת במידות אלו, כי מתחילה לא הוטבעו באדם אלא לשמו יתברך. בעל הסולם, הקדמה לתעש, סמכת סמכתת.